תקשיב טוב, ארז. זה אחד מהיסודות שהיום אנחנו נלמד בבית. עכשיו, כל אחד ישמע את זה והוא יצחק. יש אדם יהודי טוב שבשכונה שלו מתגוררת אלמנה עם 5 ילדים. אותו בן אדם עובד קשה לפרנסה שלו. את כל המשכורת שהוא מרוויח הוא מנקה ממנו בשביל האלמנה והילדים שלו. מלבד זאת, כל ערב הוא מגיע לבית של היתומים, הוא דואג להם לאכילה לשתייה, עוזר להם בשיעורי הבית, הוא משכיב אותם לישון, ממש מסירות נפש של דאגה, נכון? לאותם ילדים, דבר גדול, בן אדם גדול, איזה אצילות, איזה גדלות, בהחלט אדם גומל חסדים שאין כדוגמתו. מה אתם אומרים על בן אדם כזה? משהו אדיר. האמת היא שהבן אדם הזה הוא בעצם כל אחד מאיתנו. זה כל אחד מאיתנו. כל אבא שמביא משכורת לבית, הוא דואג והוא עושה למען הילדים שלו. הוא ממש גומל חסדים שאין כדוגמתו. הרי מה ההבדל בין אותו אדם שעוזר לילדים זרים לבין אדם שעוזר לילדים שלו? זה אותו דבר. משום מה נתפס אצל בני האדם המחשבה המוטעת שחסד ועזרה זה רק עם אנשים זרים. אבל מה שאני עושה בתוך הבית זה לא מצווה ולא חסד, זה טעות חמורה. זה בדיוק אותו דבר. בדיוק אותו דבר, גם מה שאדם עושה מתוך חובה ומתוך הכרח זה נקרא חסד ומצווה. מה, בגלל שזה הילדים שלך אז אתה לא גומל איתם חסדים? בוודאי שכן. היה את אחד הרבנים שהוא קרא לתלמידים שלו, זה היה ממש סמוך לערב הפסח, אמר להם, רבותיי, אני רוצה מתנדב, מי יכול עכשיו, באמצע לימוד, עכשיו אנחנו ממש סמוכים לערב פסח, מי יכול בבקשה ללכת, יש פה איזה בית של אלמנה עם יתומים, והם צריכים קצת ניקיון בבית, קצת עזרה, קצת זה, מי יכול? כולם הרימו ידיים. אמר להם, אשריכם, כל אחד שילך לבית שלו. כל אחד שילך לבית שלו, מה, אשתך לא צריכה עזרה, היא כמו אלמנה, היא לא צריכה עזרה. למה אתה רוצה לעזור לאנשים מבחוץ? תעזור בתוך הבית. תעזור בתוך הבית. ברגע שאדם יודע וחש שמה שהוא עושה בתוך הבית זה בדיוק שווה ערך לאדם שנותן את כל הכסף שלו ליתומים ואלמנות, ומה שהוא עושה למען הילדים שלו זה בדיוק מה שהוא עושה למען אנשים זרים, וכל דבר שהוא עושה בתוך הבית זה ממש מצווה, לא פחות מזה, זה ממש מצווה, אז הוא יעשה את הדברים בהרגשה הכי טובה ונפלאה. איזה כיף זה לעזור לאלמנה ויתומים, והוא אתה מתמלא, נכון? ולא רק האדם הוא היחיד בעולם שיכול לדאוג ולעזור לבני ביתו, ולכן כל כך חשוב שהוא יעשה את זה על הצד הטוב ביותר ובהרגשה של שמחה אמיתית. תחשוב, אתה עוזר לאלמנה ויתומים, זה היה נוח, זה אפילו יותר גדול, כי הכל מתחיל מתוך הבית, לא הולך החוצה, אל תתפזר בחוץ, תתחיל בתוך הבית. מסקנת הדברים, לעזור לאנשים זרים זה מצווה, אבל לעזור לאשתך זה מצווה גדולה יותר, עוד יותר גדולה. להתייחס בכבוד ובנימוס לאנשים זרים זה חובה, אבל זה לא חוכמה כל כך גדולה. הם אנשים זרים. להתייחס בכבוד ובנימוס לאשתך, זה חובה, אבל זה גם זכות גדולה. להעניק לילדים שלך חום ואהבה, זה חובה ומצווה גדולה. כי בלי היחס ותשומת הלב שלך, הם חלילה נחשבים כיתומים, למרות שיש להם אבא חי. אתה חייב. אתה חייב, אתה חייב, אתה חייב. לכן, אנחנו נסיים ונגיד שאין תועלת האדם בחייו ולא השלום. לפני שאתה רץ החוצה, תסתכל קודם כל פנימה, הכל בסדר פנימה, אז אולי תתחיל להתפזר החוצה, אבל קודם כל לחזק את היסודות בבית, זה הדבר הכי חשוב שיש.